שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי 24 במאי 2016. היום בבוקר אנחנו מתעוררים אל ירח שחור כבר ב-9, הוא נכנס לגדי ומביא אנרגיות של אחריות, של כובד ראש, יותר קרירות רגשית, ובעיקרון יומיים שטובים לעבודה, טובים לכל מה שקשור בקריירה שלנו. היום יש לנו ככה, יש לנו 150 לוונוס ו-150 לשמש ולווסטה טיפה מאוחר יותר בצהריים, אלה הטרנזיטים המרכזיים של היום. 150 כזווית באופן כללי היא זווית של טיהור, היא זווית שקוראת לנו להבין שאנחנו לא יכולים להמשיך באותה דרך. אם מדובר על וסטה ועל השמש, אז מדובר בעשייה שלנו, בהתמדה שלנו, בהליכה שלנו קדימה, ביצירה שלנו, במי שאנחנו. אז אותה זווית של 150 לירח אומרת, חבר'ה, אם אתם רוצים להרגיש טוב, אם אתם רוצים שהצרכים הרגשיים שלכם יהיו מסופקים, אם אתם לא רוצים להיות מתוסכלים או מדוכדכים או עצבניים, אתם חייבים לברור טוב יותר במה אנחנו משקיעים את הזמן שלנו. וכשאותה זווית מתחברת לוונוס, כוכב מערכות היחסים שלנו, כוכב הסיפוק, כוכב הכסף והמשאבים, אז אותו דבר קורה שם. אומרים לנו, חבר'ה, אם אתם רוצים להיות מסופקים, אם אתם רוצים שמערכות היחסים שלנו יהיו טובות ויספקו את הצרכים הרגשיים שלנו, משהו שם צריך להתנקות, אי אפשר להמשיך הלאה באותה הדרך, צריך לשנות משהו, צריך לפנות משהו לאחור, להשאיר אותו בעבר ולפתוח מקום לדברים חדשים, לאיזשהו ניקיון בית שצריך לעשות. ואז היום הזה באמת יכול לדבר על המשמעויות האלו. תזכרו, אנחנו בכמה ימים מאוד חשובים, אנחנו נמצאים בדיוק של המרובע המשתנה הגדול בשמיים, אלה ימים מאוד חשובים להמשך התפתחות הדרך שלנו, וחוסר הוויתור שלנו לעצמנו בימים האלה מאוד מאוד ישתלם. היום לקחת את זה יותר איטי, אבל עם כל זאת לקחת את זה היום טיפה יותר איטי בגלל אותם זוויות של 150. מרקורי כבר זז קדימה, וונוס, אותה וונוס, כוכב מערכת היחסים, הסיפוק והמשאבים, נכנסת היום לתאומים, ותהיה שם בחודש הקרוב. וונוס תהיה גם במולות למרס היום, שזה טרנזיט מאוד מאוד רציני. בעצם זה אומר שאנחנו יכולים לחוות מאבקים בכל מה שקשור למערכות היחסים שלנו, או לדרך שבה אנחנו מביאים משאבים אל תוך החיים שלנו, מביאים כסף הביתה. אנחנו צריכים לשים לב לא להיכנס לריבים וחיכוכים בשטחים האלה. אנחנו צריכים להבין שכרגע הצרכים היותר נמוכים שלנו והפעולות שלנו צריכות להיות מנותרות, שקולות וזהירות, אם אנחנו לא רוצים להתקל בבעיות לאורך הדרך. זה שהיא נכנסת לתאומים אומר שמעכשיו כל השטחים שוונוס אחראית עליהם הולכים להפוך להיות מהירים יותר, גם הדרך שבה אנחנו מביאים כסף, גם מערכות היחסים שלנו, גם הדרך שבה אנחנו מוצאים סיפוק, ותהיה להן השפעה סרברלית יותר גבוהה, יותר גדולה. אנחנו הולכים לשטוף את המקומות האלה בתוכנו במחשבות ובכל מיני רעיונות כיצד אפשר לפתח אותם ולהביא אותם לכדי הגשמה טובה יותר בחיינו. אנחנו רק צריכים להיזהר, לפחות בעניין של מערכות היחסים, כשוונוס בתאומים, אנחנו יכולים ככה להשתעמם מהר ולרצות להתפרפר, מה שנקרא. אז רק לשים לב לאותם שדונים קטנים בתוכנו. זה הכל היום, תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.